בשיר איתם, הם ביקשו שאני אעלה, אז אני אעלה. כי זה חשוב. האמת היא שאין לנו מושג מה אנחנו הולכים לעשות עכשיו, אבל זה הכיף. מזלנו שיש שותף טוב לדברים האלה. באמת שאין לנו מושג מה אנחנו עושים, אבל לנו עכשיו איזה רעיון לעשות איזה משהו, נאלתר אותו לאלה לגרעין הקשה של נגמת הטרקטור. Oh,
Try not to.